לא רצו לך. רצו להגיד משהו? מה קרה פה? המשטרה התקשרו אלינו חצי שעה קודם לכן. הם ביקשו שנעזור להם בחיפושים אחרי אדם שחשוד שהוא הולך להתאבד. כנראה שהוא השאיר מכתב או כוונות אובדניות. ביקשו מאיתנו לסייע, נתנו לנו פרטים של הרכב, נתנו לנו מספר רכב, אזורים מסוימים שנחפש. יצאנו למקום, מתנדבים, נחפש. עוד במהלך החיפושים קיבלנו קריאה על בן אדם מחוסר הכרה באזור פה, שהחשד היה שזה הבן אדם שאנחנו מחפשים. ובאמת זה מה שהיה, הפיקוח העירוני הגיע לפני. ולצערנו רופא קבע מוות. תודה. איך קוראים לך? אברהם. איחוד הצלה דרום. תודה.